צהריים טובים לכולם. לפני 8 חודשים יצאנו אוהדי הפועל תל אביב למאבק להצלת הקבוצה שלנו. זה היה מאבק מאוד גדול, והמאבק הזה התחלק לשני חלקים. החלק הראשון שלו היה הוצאת מי שלטעמנו פגע במועדון והפריע לניהול השוטף או לניהול ההגיוני של המועדון. והחלק השני שאותו אנחנו מתחילים היום זה המהלך שאוהדי הקבוצה באים ולוקחים אחריות על המועדון ומתחילים את תהליך של רכישת הקבוצה. אמרתי כבר במסיבת עיתונאים שהייתה עם חיים רמון ומושיק תאומים שיש לנו הזדמנות היסטורית, וזה באמת ככה. יש פה הזדמנות של אוהדי הפועל תל אביב שהיא לא הייתה מעולם, ואני לא יודע אם היא עוד תהיה, לקחת אחריות על הקבוצה, לבוא ולהשקיע מהכסף שלהם ומהזמן שלהם, ולמעשה להפוך להיות בעלים של המועדון, שחשוב לכולנו מאוד, ולדעתי גם הראינו עד כמה זה חשוב לנו. אחת הבעיות בחברה הישראלית בכלל ובכדורגל הישראלי זה חוסר היכולת לתכנן לטווח ארוך. אנחנו רואים את זה בקבוצות כדורגל שבאים בעלים מתחלפים, מאמנים מתחלפים. אנחנו רואים את זה בפוליטיקה, בשיטת הממשל, שממשלות מתחלפות. אין מי שקובע מדיניות לטווח ארוך. ואנחנו מאמינים, וזה הצעד שאנחנו עושים פה היום, שהעמותה שאנחנו נקים והגופים שיהיו בה, שמיכל עורכת הדין תפרט על זה אחר כך, יעשו פה מהלך שיאפשר תכנון של טווח ארוך. אנחנו מקימים מועצה ציבורית כחלק מהעניין הזה של אוהדי הפועל תל אביב, שאחד הדברים היפים והמרכזיים שלה יהיה שהיא תתכנן תוכניות לאיך אמור להתנהל מועדון הפועל תל אביב, יגייסו כספים להשקיע במחלקת הנוער, יקבעו תקנונים ודפוסי התנהגות של שחקנים במועדון, של בעלים במועדון, מי יכול להיות בעלים של מועדון הפועל תל אביב. זה דברים מאוד דרמטיים, מאוד משמעותיים, ואם אנחנו נצליח לעשות את זה, זה לא פחות ממהפכה. אני בטוח שכולם מבינים שזה לא הולך להיות פשוט. זה לא דבר קל לבוא ולגייס כאלה סכומי כסף גדולים. אנחנו מדברים פה על מיליוני שקלים. זה סכומי כסף שאף אחד מאיתנו אין לו אותו בכיס ולא יכול להוציא אותו ברגע. אבל לא סתם גייסנו אנשים מאוד מאוד רציניים ומאוד חזקים במשק וביכולות גיוס כספים וביכולות ניהול. אנשים כמו פאר נדיר, שהוא מנכ"ל קניוני עזריאלי, שהוא יהיה חלק מרכזי מהדבר הזה, אסי שריב, בן אדם גם ששמו הולך לפניו, ועוד כמה אוהדי הפועל מוכרים שיש להם את היכולות האלה. אנחנו מאמינים שיחד עם הקהל הרחב ויחד עם חבר'ה שלנו שנמצאים פה שכבר הקימו מערך טלמרקטינג, שבנו אתר אינטרנט, שיצרו כבר את כל הבסיס הארגוני הנכון לדבר הזה, אנחנו מאמינים שאפשר יהיה לעשות את זה. זהו, אנחנו יוצאים לדרך פה היום, אוהדי הפועל תל אביב, בתוך וולפסון, מתחם האימונים של הקבוצה. לא סתם נמצא פה מוריס שנו, שהוא סמל עבר של המועדון, לא סתם נמצא לידו טל בן חיים, שאנחנו מקווים שהוא יהיה העתיד של המועדון. אנחנו מאוד מתחברים לשחקנים, ואנחנו מאוד מתחברים למקום הזה, ואנחנו מקווים שמפה נתחיל את המהפכה, כי זה באמת דבר יוצא דופן, וזה הזמן למעשה לעבור למעשים ולהוכיח שאנחנו מסוגלים לעשות את זה. מיכל, עורכת הדין, תסביר קצת על המבנה, על איך שזה הולך להיות, ואנחנו נמשיך מפה הלאה. שלום לכולם. אוקיי. חלף? ככה בסדר? שומעים? אוקיי. צהריים טובים. למעשה, כפי שנמרוד הסביר, יש פה מהלך תקדימי במדינת ישראל ליצור קבוצה שבה האוהדים שולטים במה שקורה בתוך הקבוצה. תודות לשיתוף פעולה שיש לנו מקבוצת רמון, אנחנו בימים אלה מנהלים משא ומתן להגיע להבנות כיצד בעצם קבוצת האוהדים תרכוש מחצית מזכויות הניהול והבעלות בקבוצת הכדורגל. המתווה שבעצם יצרנו הוא מתווה שבו גם לאוהדים יש אפילו במחיר סמלי שנע בין 250 עד ל-1,000 ש"ח לבוא ולקחת ולהיות שותף במה שקורה בתוך הקבוצה. יצרנו מתווה בעצם שמבוסס על מודלים בחול, באנגליה ובגרמניה, שבו מי שרוצה ויכול לתרום יותר, יתרום יותר, יקבל גם זכויות משמעותיות הרבה יותר נרחבות, יהיו לו זכויות בהצבעה. יצרנו מבנה בעצם של מועצה ציבורית, המועצה הציבורית תבחר את הנציגים שלה לתוך דירקטוריון הקבוצה, שבעצם יהיה לאוהדים יהיה זכויות גם כן בניהול היומיומי, וזכויות כל מה שקשור לניהול השוטף של הקבוצה. ומה שחשוב זה בעצם יהיה לאוהדים זכות וטו על כל מיני נושאים שהם בליבת העשייה והמהות של הקבוצה, כמו סמל הקבוצה,
כמו אם ימכרו, לא ימכרו את הקבוצה, כדי שלא נמצא בעצם את עצמנו במצב שהיינו בו שנה שעברה מול תביב. זכות וטו שתינתן לנו בעצם במהלך הסכם שאנחנו עכשיו מקיימים מגעים ראשונים מול רמון ובשיתוף פעולה באמת מאוד יוצא דופן שלו למחירה של הקבוצה. כן, אנחנו נגיע עד למחצית מזכויות ההצבעה והמניות בעצם בקבוצה, תלוי כמה כסף נגייס. המתווה בעצם מדבר על גיוס של 6 מיליון שקל, שתמורתם נוכל לקבל מחצית מזכויות הבעלות והניהול בקבוצה. כאמור, בימים אלה אנחנו נמצאים במשא ומתן מול רמון, מול הנציגים שלו, כדי בעצם להגיע להסכמה ולהסכם מחייב בין הצדדים. לשחק בני אני לא יכול, אבל דבר אחד אני יכול להגיד מהעבר שלי בתוך המועדון, שזה לא סוד שאני שירתי את המועדון קרוב ל-12 שנה, ואני חושב שלמועדון הזה, בלי הקהל שלו, גם באותם ימים שאני שיחקתי ועד היום הזה, אין זכות קיום. אני חושב שהקהל של הפועל תל אביב יכול להצעיד את הפועל תל אביב לרמות הרבה יותר גבוהות, הן מבחינה של גיוס של כספים, ולקבוע דברים בתוך המועדון. אני נמצא פה, האנשים האלה לא שכחו אותי. אני מגיע לי פה כמעט לכל משחק להפועל תל אביב, ואני בא מהדרום, ויש להפועל תל אביב קהל מאילת שבדרום ועד ראש הנקרה שבצפון. אני מדבר עם הרבה אנשים, אני חושב שזה דבר טוב למועדון ומאוד חשוב היום הזה לקיום הפועל תל אביב. מוריס, אבל בתקופת אלי תביב הייתה לפחות אצלי התחושה שקצת שכחו את שחקני העבר. אתה חושב שהיום, כשהאוהדים באמת נכנסים לעובי הקורה, זה משהו שהולך להשתנות וישתנה? אני מאמין שכן. תראה, אני נמצא פה היום בזכות האנשים האלה. אני הגעתי לי פה ונהניתי בחיוב להגיע לי פה, כי אני חושב שהם רוצים לצרף את שחקני העבר ושחקנים שתרמו למועדון הזה במשך שנים ושנים טובות. אני חושב שיש פה בעיה של גידול שחקנים בתוך המועדון. המועדון הזה לא מצליח להצמיח שחקנים. בתקופות שלי כמעט 9-10 שחקנים באו מתוך הפועל תל אביב שגדלו במועדון הזה. והיום יש את הבעיה הזו, שחקנים מגיעים מבחוץ, חלק מהשחקנים, לא יודע אם יש להם איזשהו קשר לפועל תל אביב, באים לתפוס איזשהו טרמפ, לתת לפועל תל אביב שנה-שנתיים ולהיעלם הלאה. ואני חושב שהם עושים צעד חשוב מאוד לקרב את שחקני העבר. שלום. כמו שאמרו טובים לפניי, וזה יום היסטורי, כאוהד הקבוצה אני חושב שיש הרבה גאווה לעוד קבוצה שיש לה איזושהי אג'נדה חברתית ושרוצה להשפיע, לא רק לקפוץ בגולים ולא רק עם קשר או בלי קשר להישגיות, אלא באמת בעקרונות ובאג'נדה וברוח המועדון. אמרו פה לפניי שזה בעצם תקדים, אבל אני חושב שהתקדים הזה כבר קרה במחלקת הכדורסל של המועדון, שהוכיחה שלהפועל תל אביב יש קהל שהוא מאוד נאמן לה ומאוד רוצה לעשות את הדברים בצורה אחרת, בצורה דמוקרטית, בצורה שיש בה שאר רוח. לפני כמה שנים באלבום הראשון שלי כתבתי שיר שנקרא גם כשאת מגמגמת, שמדבר במידה מסוימת על חוסר אונים של אוהד מול מערכת שהסיכוי שלו להשפיע בה הוא כמעט בלתי אפשרי. אני חושב שתודות לפלטפורמה הנפלאה הזאת אני מרגיש זכות שיש לי אפשרות להשפיע ולהיות חלק מהמועדון הזה, לא רק כאוהד אלא כבעל עניין של ממש. העתיד. טוב, קודם כל שלום לכולם. אני בטוח שאין פה איש תקשורת אחד שלא שמע אותי כבר בעבר אומר יותר מפעם אחת כמה אני רוצה להגיע להפועל תל אביב.
היום הזה הגיע ואני מאוד מתרגש ושמח, ואני מקווה כבר ללבוש את החולצה האדומה בבלומפילד ולהתחיל לשחק. אני אשאל אותך בעניין הזה, מדברים על כל מיני אנשים שיקנו מניות, לאו דווקא אוהדי הפועל תל אביב, וסלבים כאלה ואחרים. אתם השחקנים חושבים שזה יהיה נכון גם מצדכם לבוא אולי להכניס את היד לכיס, לרכוש מניות, לעזור לדבר הזה, הנפלא הזה להצליח? כן, אני חושב שזה רעיון נחמד מאוד. ואם אנחנו השחקנים יכולים לתרום גם לעמותה הנהדרת הזאת שצומחת פה, אז אני חושב שזה מהלך מבורך. בירוקרטיה קצת, אבל בעיקרון אני שחקן הפועל לכל דבר. ולא משנה אם אני מושל או עברת. עוד שנתיים אם הפועל לא תממש עליי את האופציה, אני אהיה שחקן חופשי. היו הרבה פניות, עכשיו הרבה מחשבות, יש לאוהדי הפועל תל אביב המון אוהדים מוכרים שחשבנו שהם יכולים להיות האוהד הראשון שיקנה את המניה. קיבלנו פנייה מינון אשכנזי, שהוא אבא של סמל ראשון ארז אשכנזי, זיכרונו לברכה, לוחם השייטת שנהרג באסון השייטת לפני כמה שנים, שהיה אוהד הקבוצה ואוהד שרוף שהגיע לכל משחק, ובינינו בתור צעד ראשון ובסיס לעמותה הזאת זה היה הדבר הכי נכון לעשות, וינון אשכנזי בא ורכש את החברות הראשונה בעמותה על שם בנו ארז, ואנחנו אולי נעשה את טוב, אחר הצהריים טובים לכולם. שקראתי לפני שבוע באינטרנט את הכוונה להקים אתר אוהדים ולקנות מניות, לרגע אחד לא חשבתי אחרת שאני לא אקנה מניה, ואמרתי לעצמי אני אקנה את המניה הראשון, הסך 1,000 שקל לזכרו של ארז. ארז, אתם יודעים, כל משחק הוא איתנו, אתם רואים את השלט. אני גאה במועדון הזה. המועדון הזה נתן לי את הכוח להמשיך הלאה. המועדון הזה מראה לי שגם יש חיים שצריך להמשיך הלאה, ואצלנו במשפחה הפועל תל אביב זה מעבר לקבוצת כדורגל. אני אומר את זה בהרבה הרצאות שאני נותן. אני חושב שהפועל בשבילנו זה החברים הראשונים שהושיטו יד, ואני לעולם לא אשכח את זה. אני קודם כל רוצה לתת לנמרוד את הצ'ק הראשון, ולתת לכם גם לעמותה תעודת הוקרה של המשפחה. אתם יודעים, אנחנו הקימונו לזכרו של ארז בית ספר כדורגל בעמק המעיינות, מה שפעם קראו לזה בקעת בית שאן, ואני חושב שבבית הספר הכדורגל הזה שיש לנו 60 ילדים רגילים, שהמוטיבציה שלי להפוך אותם לאדומים, ויש לנו עוד 70 ילדים צרכים מיוחדים שהמוטו שלנו זה להפוך אותם למאושרים. אז קודם כל תודה לכולם. אני שכחתי להגיד בהתחלת דבריי, אני רוצה להודות לחיים רמון וכל הקבוצה שאיתו, שהחזירו את המועדון לשפיות, יחזירו לנו את הכיף ואת הכי טוב שיכול להיות, ותודה לכם. קיבלתי עדכון עכשיו, דרך אגב, מצוות האתר שלנו,
שבינתיים אלינו אתר בצהריים ו322 אנשים כבר נרשמו לרכוש מניות, ויותר מ-30 איש ביקשו להתנדב לעמותה. זה רק מלפני מהשעה האחרונה, זה מדהים. יש שאלות? אנחנו פתוחים? כן. שתי שאלות נמרוד. דבר ראשון, אתם מדברים פה על עמותה עם 4 מוסדות. מה התכנון שלכם? כלומר, מתי זה אמור לקום? זה בהחלט פרויקט מאוד גדול. והדבר השני הוא זה שלפי הדברים שלכם גם הולכת להיות לעמותה הרבה מאוד כוח, אבל עד כמה באמת יהיה לה כוח מול ההנהלה, מול הבעלים? סתם דוגמה, יהיה איזשהו ויכוח ביניכם על החלטה מסוימת, למי יהיה יותר כוח או איך תפתרו את זה? את אחרי ראשונה תני? כן. איתן, השאלה הראשונה ואני על השנייה. לגבי השאלה הראשונה, העמותה נמצאת עכשיו בתהליכי רישום מול רשם העמותות. אנחנו משערים שבימים הקרובים כבר תהיה לנו עמותה. בינתיים מי שרוצה להצטרף לעמותה ולשלם דמי חבר, הכסף מוחזק בנאמנות על ידינו במשרד שלי. ברגע שהעמותה תוקם, הכסף יועבר לעמותה ומיד יתחיל בעצם להיאסף כדי בסופו של דבר במקביל למשא ומתן ומיד כשיחתם ההסכם להעביר את הכסף לקבוצה. כן, אני רק אוסיף גם שהמטרה שלנו היא לרכוש בשלבים אחוזים מהקבוצה. זה לא שנצטרך לגייס את כל הכסף בבת אחת בשביל לקנות את כל החצי קבוצה. אנחנו נתחיל בהליך רכישה, אנחנו מאמינים שכשנגיע לסביבות 10% משווי הקבוצה כבר נרכוש שתהיה לנו אחיזה בקבוצה, ובינינו כאן, די שאף אחד שומע, גם אם נרכוש רק 25% מהקבוצה בשלב ראשון, זה יהיה נהדר, זה תהיה מהפכה, זה יהיה באמת שינוי דרמטי ממה שהיה עד עכשיו. אבל כמה זמן אתה מעריך שזה יקרה? יש לנו כבר כמה אנשים שדיברו איתנו עוד לפני שיצאנו למהלך, שמוכנים לתרום סכומים מאוד גדולים, שמאוד מאמינים ברעיון, שמאוד רוצים להתחבר לדבר הזה. ראינו עכשיו את הטירוף שיש כבר בינתיים של אוהדים שפנו וביקשו שנתקשר אליהם, ויש לנו צוות שכבר מוכן עכשיו לעשות טלפונים. אני מעריך שבתוך זמן קצר נוכל להגיע, אני מעריך בעניין של חודשים ספורים, אפילו פחות, למצב שנוכל, שיהיה לנו את הכסף הראשוני לרכוש חלק ראשוני מהקבוצה. לגבי השאלה השנייה, צריך לזכור דבר אחד, חיים רמון ומושיק תאומים, לפני הכל הם אוהדי הפועל תל אביב. וכשהם באו למהלך הזה, הם באו בתור אוהדי הפועל תל אביב. והם אמרו במסיבת העיתונאים בזמנו שהפועל תל אביב תהיה קבוצת כל אוהדיה. קבוצת כל אוהדיה זה אנחנו משאר 5, וזה הוותיקים יותר, וזה אלה שהם גם בפוליטיקה, ואלה כולנו אוהדי הפועל תל אביב. וכשנגיע למצב שנהיה בדירקטוריון, אנחנו נתנהל כמו חברה, כמו התנהלות דמוקרטית, עסקית, מקצועית, שנביא כסף, יהיה לנו אחוזי השפעה. אם נהיה 50% ומעלה, אז לנו תהיה הזכות לקבוע את הדברים. אם נהיה פחות, אז יהיה לנו say, אבל הוא לא יהיה מוחלט. זה התנהלות תקינה של מועדון, ככה זה צריך להיות. ואנחנו נפעל לפי הדברים האלה. מיכל, לקבל 6 מיליון חצי מהקבוצה, זה מכיר משא ומתן משתנה. קודם כל, כמו שנמרוד אמר, חיים רמון לא מנהל את המשא ומתן מולנו כאיש עסקים שבא להרוויח. הוא יושב במשא ומתן כאוהד מושבע של הקבוצה, ולכן המשא ומתן הוא לא משא ומתן עסקי רגיל. נקבע מחיר מסוים, באו ואמרו לכל 10% בעצם שתקנו, קבעו מחיר שאמור לגלם שווי של 1.2 מיליון. כאמור, הדברים לא סופיים, אנחנו נמצאים בהליכים באמת ראשונים של המשא ומתן, רצינו לצאת גם לדרך מבחינת האיסוף של הכספים. 6 מיליון שקל זה בעצם היעד שאנחנו רוצים להגיע אליו כדי לקבל 50%, וזה הסכום שנקבע נכון להרגע. אבל בהתאם לגודל הכספים, הרי יהיה נציג בדירקטוריון. לצורך העניין, אם יבואו האנשים האחרים שישבו שם ויקבעו שהמאמן הזה יגיע להפועל תל אביב, האג'נדה של אותו נציג בדירקטוריון שמוסמך על ידי האוהדים תהיה אג'נדה שונה. מה אז? שוב, כמו שנמרוד אמר וכמו שהסברנו בהתחלה, הכמות דירקטורים תהיה ביחס הולם לכמה כסף שנצליח לאסוף. ככל שנצליח לאסוף יותר כסף, ההשפעה על הניהול היומיומי תהיה גדולה יותר. יהיה נושאים מסוימים שבהם יש זכות וטו לאוהדים. זאת אומרת, לא משנה גם אם נחזיק באחוז מסוים, יש נושאים מסוימים שבהם חייבים לקבל את ההסכמה של האוהדים. יותר מזה גם אנחנו שואפים להגיע, ואני מאמינה שנצליח להגיע להסכמה שיש רף מסוים, שזה יהיה כמו מניות יסוד. לא משנה מה, לא יוכלו לדלל מינימום מסוים של החזקה במניות של האוהדים. אנחנו... אנחנו... זה משהו שהאוהדים יוכלו להטיל וטו?
נושאים מקצועיים, המעורבות תהיה בהתאם להחזקה בדירקטוריון ובהתאם להחזקה במניות. יש נושאים שאנחנו חושבים שהם צריכים להיות נושא וטו, כמו שינוי שם הקבוצה, שינוי צבע, החלפה בעצם של מאמנים, מחירת הקבוצה, בעלים, מחירה של הקבוצה לידי גורמים נוספים. אנחנו מנסים ללמוד בעצם לקח מהעבר ולהגיד, יש נושאים מסוימים שהם נושאים שבהם אנחנו דורשים וטו של האוהדים. לא מעט יוצרים כמו בועז באמת נכנסו למהלך הזה, אבל גם אריק איינשטיין להפועל תל אביב, יצא לכם כבר לצורך העניין אולי לדבר איתו, אולי עם אנשים מפורסמים נוספים שהם אוהדי הפועל, ויש לא מעטים. יש לא מעטים, ואני יכול לספר פה שאריק איינשטיין, דיברנו איתו, הם מכירים את אריק שהוא לא אוהב את החשיפה התקשורתית, אבל הוא אמר שהוא תומך במהלך הזה, הוא מאוד מאמין בו, ושמרנו לו את הבעלות ה-1000, את המניה ה-1000 לצורך העניין, וכשנגיע לשם, אריק איינשטיין יהיה זה שיקח אותו, ואנחנו נדאג לפרסם את זה כמו שצריך. רציתי לשאול פה, אני חושב בזה באמת מספרי מעניין, הקטע של ההתערבות בחלק המקצועי. מישהו צריך לקבוע הרי מי המאמן, מי השחקנים, זה כמו שהם אמרו גם מה יהיה מזג האוויר. השאלה איפה הסטופ שלכם, איפה תעצרו, איפה תהיה התערבות, לבוא ולומר, המאמן הזה לא יהיה פה יותר. לא יעזור כלום, אנחנו נעשה מהפכה. הוא משחק הגנתי. אז אנחנו עושים פה מהלך, אמרנו, יוצא דופן, שהאוהדים הולכים להיות מעורבים בניהול הקבוצה, אבל עדיין אנחנו גם צריכים להבין את המקום שלנו. ועם כל הכבוד אלינו שאנחנו אוהדי כדורגל ויש לנו 1,000,001 דעות, אי אפשר תמיד לקבוע את הכל. אם נהיה ברוב ונשלוט ברוב הקבוצה, נוכל להיות אלה שקובעים. אם נהיה באחוז חלקי, צריך להבין שזה המקום שלנו, שכמו שמיכל הזכירה, יש פה נושאים מהותיים שהם עקרונים לנו, של אצטדיון ביתי, של סמל, של צבע, שלא נוגעים בהם, שלא משנים אותם בלי לשאול אותנו. נושא של מאמן, אנחנו נוכל לצעוק ביציע, אם נהיה במיעוט, אבל להשפיע, נצטרך לקבל החלטה לפי התנהלות תקנית של מערכת. צביקה. לא שומעים. זה מתחייב על תקציב. היום זה הבעלים מתחייב על תקציב. קודם כל, אנחנו במנגנון שיצרנו, המטרה שלנו היא להמשיך לגייס כספים. אנחנו גם חושבים שאחת הבעיות של הפועל תל אביב בשנים האחרונות הייתה שלא ידעו לנצל את התחום הזה ולגייס כספים למועדון. לא הייתה התנהלות נכונה שידעה להכניס כספים למועדון. ולמרות זאת, בשנים האחרונות לא השקיעו כסף מהכיס בהפועל תל אביב. אנחנו יודעים שבשביל להגיע לרמות היותר גבוהות צריך אנשים שיכניסו כסף לכיס. אנחנו נפעל לגייס את אותם אנשים, ובמקביל גם נגייס כספים מהאוהדים. בוודאי שאי אפשר לבוא ולהגיד תקציב של 60-70 מיליון שקל רק מהאוהדים, אבל כן יהיה תקציב שהאוהדים יוכלו לגייס. סך הכל הערבויות ששמים בבקרה, מי שמכיר את המספרים, הם לא סכומים כאלה גדולים, והאוהדים, לא נשכח, מכניסים כל שנה 10 מיליון שקלים רק ממנויים, כבר כמה שנים. דרך אגב, מדיווח שקיבלתי היום יש כבר כמעט 5,000 מנויים של אוהדי הקבוצה שעשו ביומיים וחצי האחרונים, שזה מטורף. אנחנו ראינו מה קורה בקבוצות אחרות. אז האוהדים של הפועל תל אביב יודעים להכניס כסף למועדון, ובניהול נכון ובשיווק נכון גם אי אפשר לשפר את הדבר הזה קדימה. תהיה הנהלה שתיבחר, יהיה דירקטוריון. קבענו פה תקנון שמסדיר את הדברים האלה. לפי התקנון יהיו עוד סכומים שאנשים ישלמו, אבל הכל נתון לשיקול דעת של ההנהלה שתיבחר בבחירות דמוקרטיות, והיא תחליט הלאה מה נכון לקבוצה. מה יהיה התקציב של הפועל תל אביב בסך הכל הקטע שאנחנו מגייסים השנה כסף לקניית הקבוצה, לא להשקעה בקבוצה. הדיבורים מתקרבים לסביבות ה-27-28 מיליון שקל תקציב של הפועל תל אביב. בוא נראה שנעבור את אירופה, זה יכול לגדול. הפועל תל אביב תהיה קבוצה טובה השנה, זה אנחנו יודעים, זה אנחנו מעורבים, ואם נצליח גם בהמשך השנה, אז השמיים הם הגבול. כאן רכש אחד, וכבר אתה מדווח לנו על 5,000 מינויים, שנה שעברה אם אני לא טועה 8,900, מה הערכה שלך, כמה מינויים הפוליטיים מהשנה, תשבור את הסיום הזה? אני מאמין שלא נפחת מכמות המינויים של שנה שעברה, ואפילו יותר. הקהל של הפועל הוכיח תמיד שדווקא כשצריך אותו הוא בא להתגייס ולהיות שם, והתחלנו בקריאה לאוהדים לבוא ולרכוש מנוי, ובינתיים זה רץ בצורה מדהימה. כן מספר. כמה? אני לא רוצה להגיד 10,000, אבל 8,000-9,000 שלדעתי יהיו לנו השנה.
היה 8,000 שנה שעברה, היו 9,000 יפים. נמרוד, דיברתם קודם על כסף, זהותם של האנשים שעומדים מאחורי רמון עדיין לא ברורה, לפחות לנו. מה יקרה אם תגלו שהאנשים שעומדים מאחוריו לא מוצאים חן בעיניכם? שהם לא מה? לא מוצאים חן בעיניכם. לא נעים לכם, לא... אנחנו כשנכנסנו לעניין הזה, ישבנו עם חיים רמון, הוא גם סיפר לכולם שהאנשים הראשונים שהוא פגש, שהוא חזר לארץ, היו אנחנו. ישבנו איתו, ראינו את המספרים, ראינו את ההסכמים, דרך אגב, ראינו את ההסכמים שקיימים, שמוגשים להתאחדות לכדורגל. אנחנו מאוד בקיאים בכל הנושא הזה של התהליך הזה. חיים רמון דיבר על ערבים, הוא לא דיבר על אנשים יש אנשים שהם ערבים, שזה בסוף השנה, ויש אנשים שבינתיים צריכים להביא כסף. חלק מהכסף הזה, ובשביל למנוע את התהליך שנהיה תלויים באותם ערבים שאולי לא מכירים אותם, זה המהלך שאנחנו עושים היום, זה שאנחנו נקנה אחוזים בקבוצה, ולא נצטרך להיות תלויים בערב כזה או אחר, אלא שבאמת הקבוצה תהיה בידיים שלנו. תודה רבה חבר'ה. תודה לכולם. תודה רבה. רגע, מולי. וואן, הבית של הספורט.